שלושת החטופים, מתוצאות של אברהם, יצחק ויעקב, הם עיבורים של שבעת הרועים ועבדת האימהות, שהם באו להציל את עם ישראל, לבטל את כל הגזרות הנוראות. כי אחרי שעם ישראל מדרדר מרגע לרגע, משנייה לשנייה, שאף אחד יכול לעשות את ההידרדרות הזאת, ואנשים כבר לא רוצים להידרדר, אנשים כבר רוצים להתאושש מהדרדרות הנוראות שהם נופלים, אז הם לקחו על עצמם, הם לקחו על עצמם להיות הנציגים של השם יתברך, להיות הנציגים של עם ישראל לפני כיסא הכבוד, להמתיק עכשיו את כל הגזרות מעלינו, ויפרד את השער רוחני, שידע על עמנו, יפרד בארץ ישראל, וכל מה שהם מבקשים מאיתנו עכשיו זה להתעורר, לרד בכל ימי מקווה, להתעורר, לשמור שבת, לא לדבר לשון הרע, לבטל שנאת חינם, בית המילה שבניה גאוות חינם, עכשיו זה ראה שכל עם ישראל מתאחד, כל עם ישראל, כל פלגיו ועל כל כיתותיו, כולם מתאחדים עכשיו לגוף אחד, כמו שכתוב, במתן תורה כי איש אחד בלב אחד. כל המצרים כתוב, מיני מצא נושא אחריהם בלב אחד כי איש אחד. המצרים, האחדות של המצרים ושאר העמים זה רק שנאת ישראל. אבל אצלנו זה איש אחד, עם ישראל זה איש אחד. אם הציפור של רגל כואבת, אז הלב כואב, והמוח כואב, וכל יום אנחנו שעשה גדים כואבים. עם ישראל, אם יש יהודי אחד בקצה העולם שהוא סובל, אז כל עם ישראל מגיש את זה. עם ישראל זה איש אחד, בגוף אחד, בלב אחד. ולכן כולם עכשיו מתאחדים, כל הנושאים מתאחדים עכשיו, לקבל עצמו עם אחר עצום, מ-4:20 בבוקר, עד 6:50, שעה לפני השקיעה, וכל עם ישראל בלי יוצא מהצלל. אנחנו מאמינים שבכוח הצום הזה, אנחנו כבר נראה אותם בשבת איתנו, במקום שבת איתנו, יחד עם השר בן דוד, משה בן יוסף, אליהו הנביא, וכל עם ישראל מקבל עליו, עכשיו כל עם מקבל עליו קבלות, בלי יוצא מהצלל. עם ישראל זה איש אחד, לב אחד, גוף אחד, וברר שהאצבע כואבת, אז כל הגוף כואב. עם שן כואבת, אז כל הגוף כואב. והם לכל עצם את המשימה הזאת, לעורר את כולנו בתשובה. גדולים וקטנים, נשים וגברים, כולם מי יוצא מהצד, קטנים וגדולים, מזקן והדולל והדיונק, כולם יכולים לדעת עצמם את הצום הזה, מארבע ועשרים בבוקר, את השעה לשבע, ובזד השם נראה אותם, תוך 24 שעות איתנו ביחד, ונעשה לנו שדת הודיה עם משה בן דוד, משה בן יוסף, אליהו הנביא.